וואו, אני לא מאמינה. הכל נראה כמו תמונה קטנה. מה זה שם למטה? אולי זו מלטה, אולי זו פקיסטן, אולי טיואן או שאולי יפן, שרק לא ינחת פתאום בקזחסטן. מה זה שם למעלה? אני מרחפת, אני עפה ולאן, הכל נראה מכאן כל כך קטן. זוהי הייתי, אף פעם לא הייתי בהייתי. אולי טעיתי וזו בכלל טעיתי? יכול להיות שזה היה בריטי. אני מרחפת, אני עפה, אבל לאן? מסביבי כוכבים, נוצצים וקורצים, כוכבים זהובים בצבעים מרהיבים. לפעמים הם בוכים, לפעמים הם צנחים, לפעמים הם הופכים לאלפי מלאכים. מאירים וקווים וחולפים ושבים. אני מרחפת, אני עפה ולאן, הכל נראה מכאן כל כך קטן, ממש מעל העננים. הייתם מאמינים? אני רואה אנשים הפוכים ושפוכים. ושם איטליה, והיא נראית למי שאף, נראית ממש כמו מגף. אני מרחפת, ושתדעו לכם כולכם, שהעולם בכלל מטריף ומהמם. מסביבי כוכבים, נוצצים וקורצים, כוכבים זהובים בצבעים מרהיבים. לפעמים הם בוכים, לפעמים הם צנחים, לפעמים הם הופכים לאלפי מלאכים. מאירים וקווים וחולפים ושבים. אני מרחפת, ושתדעו לכם כולכם, שהעולם בכלל מטריף